שלום לכולם, זה איתן מ-The Armory Channel. אני רוצה הפעם לזכור לכם סכין מאוד מאוד חריגה בנוף שלנו. היא נקראת Jagged Commando, Jagged Commando. אני מקווה שאני מבטא את זה נכון. ברמת העיקרון, Jagged Commando זה שם של יחידה אוסטרית. פירוש בגרמנית זה יחידת הציידים האוסטרית, זה יחידה צבאית. בגדול, מה שיש לנו כאן זה סוג של פיגיון. עכשיו, זה רק איזה כמה נתונים טכניים כדי לסבר את האוזן. אנחנו רואים כאן על כלי ששוקל בערך קילו וקצת, שזה המון. ובתוך הנדן, מה שאתם רואים כרגע, כולו חרוט. עשוי מתערובת, זאת אומרת חלק מהחלקים עשויים מאלומיניום, חלק מהחלקים עשויים מפלדה. כאן אנחנו רואים חיקוי סיני. ולמה אני מראה לכם חיקוי סיני? כי זה סכין די נדירה ולא יצא לי להניח את היד על אחת מקורית, אז אני מראה את מה שיש לי כרגע. את הסכין קיבלתי מאלכס וולף כדי לעשות את הסקירה המעניינת הזאת ולהציג בפניכם אותה. אז בגדול מה שיש לנו כאן זה סכין שהיא מתברגת בתוך הנדן, וזה מה שאנחנו מקבלים. מין פיגיון משולש כזה, מעוות, טיפה בתנועה סיבובית. נראה מאוד מדליק, שאלה מה עושים עם זה. אז בואו נדבר שנייה על השימושים שיש לדבר כזה. השימוש של דבר כזה הוא פשוט לדקירה. שימוש צבאי. דקירה, זה הכל. זה נראה כמו כידון של או סטליטו של לפני מאות שנים, פשוט סובבו אותו, כאילו תצורה משולשת של אב. וזהו. בגדול, החלק הזה עשוי מפלדה, הכל חרוט, מאוד חד בקצה. הידית עשויה מאלומיניום, הנדן עשוי מאלומיניום. ואפשר לפרק את הכל. ונפתח. עכשיו, כל מה שאני מחזיק פה, היחידה הזאת, זה חתיכה אחת של פלדה. שזה הרבה עבודה לעשות דבר כזה במכונה, תחשבו על ייצור. זה הידית שמתברגת, ודרך אגב, יש לה פתח גם פה שמתברג החוצה. עכשיו, כמה דברים מעניינים על הסכין הזאת. אז אחרי שסגרנו את נושא השימוש שלה, שהיא טובה לדקירה בלבד, אז בואו נדבר קצת על עובדות מעניינות וסיפורים שיש מאחורי זה. יש איזה מין, קודם כל בואו נדבר על ההשראה או רמזים לכלים מעבר שאנחנו רואים כאן. אז דבר ראשון, הפיגיון הזה הוא לא מושחז פה, זאת אומרת הוא, יש פאזה כזאת, שאם אני אתן למישהו מכה או אמשוך חזק, זה יעשה חתך, אבל זה לא יחתוך כמו סכין, זה לא חד. אתם רואים, אני מעביר פה את הידיים לבעיה. אם אני אדקור, הסיפור הוא אחר. עכשיו, מה ההשראות העיצוביות שיש של הדבר הזה? בואו נתחיל עם בכלל עם החיבור של העסק, ההברגה של הנדן, והעובדה שהנדן עשוי מסוג של מתכת. ובכן, שוחחתי עם ידידי שר נודל, היסטוריון, והוא אמר לי שבתחילת המאה ה-20, המודעים, שזה צוללנים אמריקנים או בריטים, הוא לא בדיוק זוכר, היו נוהגים לצלול עם סכינים שהיה להם את התצורה הזאת. הייתה סכין, בדרך כלל איזה פיגיון, אשר היה מוברק לתוך צינורית של נחושת או ברונזה, שהיא שקלה בערך קילו. היא הייתה משמשת גם כמשקולת, והייתה, היו מבריגים את הלאב פנימה. וככה הצוללן היה דואג להבטח את הלאב לחליפה שלו, וזה היה משמש גם כמין משקולת קטנה, כי אז הצוללנים היו הולכים עם משקולות בצדדים. אז אפשר לראות את ההשראה של ההברגה כנראה משם. כנראה, אולי לא, אבל כנראה משם. עכשיו, מה זה התצורה הזאת? בכלל, למה משולש? ובכן, במשך השנים, בוא נגיד ממאות ה-15, 16, 17 והלאה, היו משתמשים בכל מיני סטליטו שונים, שזה סוג של פיגיון, שהייתה לו לפעמים תצורה משולשת. התצורה המשולשת הייתה עושה פצע שקשה יותר לסגור אותו. עכשיו, זה
היה נכון לימים עברו, גם היו משמשים בכידונים בתצורה הזאת, או בתצורה מוצלבת, שעליו הוא ממש נראה כזה מוצלב, אז זה נראה שילוב של השניים, מין משולש כזה עם שקעים בפנים, וזה עושה פציעה שקשה יותר לסגור. עכשיו, הכל טוב ויפה ונכון למה שהיה פעם. היום ברפואה המודרנית מתמודדים עם דברים הרבה יותר קשים, ויודעים לטפל בפצעים כאלה. זה כן, זה מקשה את העבודה, אבל יש כל מיני סיפורים שזה הסכין הכי קטלנית בעולם, וזה לא ממש נכון. תראו מה עושה כדור אקדח או בקשט של רובי צייד עם 12 כדוריות לבן אדם, ורופאים מצליחים להתגבר על זה, אז זה יעשה פשוט חור גדול ויפה, אבל בסדר. בטוח שגם מישהו ייקח סכין כמו אספדה, או USM, או K-bar, כן? USMC K-bar. יכניס אותה לתוך בן אדם ויסובב, יעשה מספיק נזק. אז אפשר להצביע שהרקע השראתי לתצורה הפגיונית הזאת, המשולשת, עם השקעים בפנים, זה שאוב מ... לא חייב, אבל שאוב מסכיני סטיליטו, של המאות ה-16, 15, 17 ועלה, שראינו אותם מגיעים, ראינו גם כידונים בתצורות האלה. הסיבוב האחורים, זה בטח מה שנקרא כבר העיצוב המודרני והיפה של מייקרוטק, שחוקה כאן ביעילות על ידי קבוצה של סינים. עכשיו, הסכין הזאת זה למי שאוהב את הז'אנר, המקורית עולה 900 ומשהו דולר, קשה לי לראות מישהו שהוא לא עם הרבה כסף או אספן ממש רציני שקונה את המקורית, כי זה פשוט, זה רק להציג את זה, אין לזה שימוש. אלא אם איזה חייל יחיד לקחת משקולת נוספת איתו, כי אני מזכיר לכם זה שוקל לא מעט. גם המקורי, הנדן עשוי מאלומיניום, הלאו מפלדה מקורסמת, אפילו הידית כולה היא מהפלדה, למרות שהיא חלולה, אז בכלל המשקל הרבה יותר גדול. אז הנה לכם, הכלי המעניין, הלא חריג, ואני חייב להגיד המגניב הזה. וזהו, אז אני מקווה שנהניתם מהסקירה הקצרה הזאת, ותודה לאלכס שהביא את הכלי לסקירה, ותודה לסער נודל שתרם לי מהידע שלו, וככה עזר לי להבין קצת על הרקע העיצובי של הכלי הזה. יאללה ביי.